בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בה חי חיי קוממיות ממלכתית, בה יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את הבמבה. הצורך בבמבה נולד בשנות ה-50. מאות אלפי עולים חדשים חיפשו מה לנשנש בשנות הפנאי, אך לא מצאו. בעקבות המצוקה כבשו כוחות צה"ל את סיני וחיפשו בו את הפלא הצהוב. לאחר שלא מצאו, חזרו בחזרה לגבולות ישראל והשקיעו בפיתוח. בשנת 1964 הוכיח המוח היהודי את עליונותו. במעבדות הסודיות של אוסם נולד חידוש מהפכני, חטיף בוטנים צהוב, קטן וחכם. לא היה כמו לא יהיה כמו ואין כמו במבה. אין כמו במבה של אוסם. כבר לאחר 3 שנים, ב-1967, הוכיח במבה עליונות טכנולוגית. באנו קטנים ויצאנו במבה, אכן חטיף כובש. ההישג הנדיר הוביל לאופוריה בעם. אלא שבשנת 1973, בעיצומו של יום ללא במבה, נפל דבר. רק האמונה, כוחות המילואים והעמידות של הבמבה בכל מזג אוויר הצילו את המצב. בשנת 1977 נכנס במבה לפוליטיקה. במילותיו הבלתי נשכחות של חיים יבין, גבירותיי ורבותיי, במבה הפך. בשנת 1979 הובילה ועידת קמפ במבה לחתימה על הסכם השלום ההיסטורי עם מצרים. בעקבות ההסכם בשנת 1982 יצאנו מסיני, והופ, מיד נכנסנו ללבנון. בשנת 1985 רשם הבמבה הישג כלכלי קטן גדול בדמות השקל החדש, מטבע במבטי ביותר בעולם. 3 שנים אחרי כן, שוב ניצחון לקטנים בבחירות. אך למרות השמועות, מעולם לא יצא במבה בטעמי שום שמיר. במלחמת המפרץ גילה הבמבה אומץ רב ותושייה. הוא היה בכל חדר אטום והרים שם את מצב הרוח. אכן, אין כמו במבה. בשנת 1992 נאם יצחק רבין, אני אנווט, אני אקבע, אני אהיה במבה של ראש ממשלה. בשנים הבאות המשיך במבה לחזק את מעמדו כבייבי הלאומי, ואף סייע לבמבה אינטרנשיונל לזכות באירוויזיון. בשנת 2000 זכה במבה להכרה בינלאומית, כשהאפיפיור יוחנן פאולוס השני הגיע לישראל וסייר עמו בקו הייצור. בשנת 2004 נפתח טרמינל 3, ובמבה יצא למסע הופעות עולמי. לאחר הצלחה מסחררת חזר במבה לארץ בשנת 2007, על מנת לראות את הדור הצעיר בפוליטיקה עולה. השנה 2008 חוגג במבה 60 למדינה שהוא כל כך אוהב, בדרך המיוחדת והמתוקה ביותר שיש. וכי מדינת ישראל, כל הכבוד לבמבה.